היום הזה הלוואי לא ייגמר, רוצים רק יותר, על הבמה לזמר. בדרך לך מוניטוריה, העולם נראה פשוט מושלם, מה שמתחשק עושים בפני כולם, איזה פנן, בואו נעשה בלגן. איפה מחיאות את הפיים שלכם? כוכב במקום, לבד בזום קוראים כולם, כוכב במקום, כיף להיות איתך כאן. כוכב במקום, לבד בזום קוראים כולם, כוכב במקום, כל הקהל כבר מוכן, מירי לפיד סימן. ערב טוב, גבירותיי ורבותיי, קבלו את כוכב הבמה, פרויקט כישרונות הבמה של תלמידי בתי הספר היסודיים באזור, כוכבי העתיד במופעים מקומיים כל שבוע מהשעה 6:30 אחר הצהריים, במקס קניון אורות, עם המנחה שלנו, מירי חן. ערב טוב גבירותיי ורבותיי, איפה מחיאות הכפיים שלכם? קודם כל, ברוכים הבאים לתחרות כוכב הבמה 1. השנה אנחנו מתחילים אצלכם שנה ראשונה בכל הארץ, הפרויקט הזה כבר קיים 12 שנה.